Oh my God! מצלמה חדשה, המצלמה שלי התפרקה לגמרי. I'm saving the bubble and put it on the end. מצאנו? יש את הבובה הזאת, ויש כל מיני אגזים. I'm eating water. אני לאט לאט מתרחקת כדי שתוכלו לשמוע אותי. יש כל מיני... יש שם קופסת קרטון, משהו מקרטון, שיש דלתות, ואז כל הדברים, כל החמורים האחרים מתים, והבקבוק אחד מהם שיצא, מראים כאן, שאם אני מתה במים. בטיול שלנו בצפון, המצלמת ולוג שלי, שהייתי כבר כמה שנים, התפרקה לחלוטין וכבר לא צילמה כל כך טוב, בטח שמתם לב, וכבר ידעתי, Oh my God, get away from the pool, get away from the pool, וכבר ידעתי שאני רוצה לקנות את המצלמה הזו, אז... זה כבר היה ממש סימן שכאילו זהו, אשלי, את חייבת מצלמה חדשה. אז התקשרתי לחנות בטלפון והיה להם אחת אחרונה ובלבן. האמת שזה נורא נורא יפה, אתם לא יכולים לראות את המצלמה שלי עכשיו, אבל זה יפה בלבן. ושילמתי ככה בטלפון ואז נסעתי ליד ואמרתי להם תורידו לי, תוציאו לי החוצה, הם הביאו לי. והנה, פעם ראשונה שאני עם מצלמה חדשה ומאוד מעניין אותי לראות אם אתם שמים לב. אני חושבת שהיא מדהימה. תראו. זה נראה מדהים. אספתי את זה וכל זה ועבדתי קצת. ישבתי בבית קפה ועשיתי כל מיני טלפונים חשובים לקראת הפופ-אפים שלי. ושקורה ממש ממש בעוד כמה ימים ואני ממש מתרגשת. ואספתי את כל הילדים, אז כולם פה. 17:00, באנו לשרון כדי שאני אטיש אותם קצת בבריכה. אז אנחנו ניכנס לבריכה. עידן צריך להגיע. וכן, לבלות קצת quality time עם הילדים. אנחנו באנו לפה להיות בבריכה, מה אתם שמחים על צעצוע? There she goes. תראו מי הצטרף! וואו, איזה מצלמה, בוקר טוב. נכון? מאיפה זה? תודה, קנית לי. תתחדשי. תודה, תראה איזה מדהימה. תראה, פה אתה נראה טוב. משלב. מה, איך שרואים? כן. רואים לי את הנקבוביות? זה לא טוב. טוב, אז לפני כמה ימים אני עשיתי טעות בהזמנה שלי של סלמון, ובמקום להזמין שתי חתיכות של דג, הזמנתי שתי פילה דג סלמון. דג שלם. דג שלם, אז סלמון. קיבלתי דג שלם של סלמון, וסלמון זה דג מאוד גדול. שוקל איזה... נפל לך על הרצפה. לא נורא. מה זה לא נורא? זה לא הבית שלך, תרים. לא, על הרגל שלי נפל בול. לא, זה לא על הרגל. לא? לא, הנה הרגל, הנה הסלמון. אז הבאנו את זה לשרון, והיא עשתה את זה סלמון כבוש, וזה מאוד מאוד טעים. עכשיו אנחנו לוקחים הביתה, ממש... טייק אווי. האמת שזה אחלה עסקה. אני קונה, מביאה להם, מכינים לנו, לוקחים הביתה. לא אכלתי ממתק היום, ולי יקם בסופיה, זה לא הוגן. אז תקחי ממתק אחד, אני מסכימה. אבל אני לא יודעת מאיפה, תראי. לקחו את הממתקים. שרון החביאה אותם ממכם. אני לא אכלתי. אל תדאגי, אריה, אנחנו נמצא אותם. בואי, יש לי. אני יודעת איפה. הם פה? הם פה? זה המחבאס של שרון. אל תגידי לאגב. לא, לא, לא. את כבר אכלת מספיק. מה, אריה? נראה טעים? מה את עושה כשמשהו נראה טעים? אנחנו יצאנו לדייט. אומייגאד, אבל יש מוזיקה. שלום, אהרון. ביי ביי. אהרון בא לשמור לנו על הילדים. השעה 22:30 בלילה. יש לנו פה את יאלי שבא לעזור. יש לנו את עדן. ואנחנו יוצאות לחיפה. יש לנו חולצה. חולצה לצוות ואנחנו עכשיו יוצאות לחיפה, הולכים לעשות עכשיו את ההקמה של החנות, האוטו כבר מלא במלאי והולכים לראות את זה. Let's do it, it's happening, it's happening. קחי אותי הביתה, פליז. וואו, 1:38. We did it. זאת אומרת שהיינו פה שעתיים, קצת פחות. זה לקח יותר זמן ממה שציפינו. ואני מצטערת להוציא... אה, רגע, רגע, וויז! טוב, קמנו בבוקר, וכולנו פה בחולצות הוורודות שלנו. Oh my God, we're such a pink squad. צריך לחשוב על שם, like the pink dream team, או משהו... Pinkity drinkity. אני קצת נרווס.
נרווס, אבל כן. אין מה להיות נרווס. יש להיות excited. Excited? כן. You're living the dream. Living the dream! איזה בוקר ציח וצח. בגדול יאלי רוצה למות. בגדול יאלי עושה איזה פדיחות. מה אני עושה באוטו? בשבע בבוקר עם הסכנות האלה. דיברת על סחי. הגענו! ותראי, אפילו הקדמתי את הווייז. בדקה. איזה נהגת אני? משהו! משהו! יאללה, קניון, הגענו, תתעוררו! וואו! 904. קניון נפתח ב-9:30. יש לנו אשראי. עכשיו, אני עושה אנטר. פעם ראשונה שאני עושה עסקה. פעם ראשונה. אוי, זה מרגש. איזה התרגשות. הנה, נפת. עכשיו אני עושה אנטר. ביי! אז אמרתי שאני אשב רגע ואני אדבר איתכם על כל מה שעבר. אז היום השלישי לפופ-אפים. פתאום גם שמתי לב שהולך להיות לי ממש ממש קשה, נראה לי, לייצר תוכן מעניין בחמישה שבועות הקרובים, כי בעיקר זה מה שאני הולכת לעשות בחמישה שבועות עכשיו, כאילו להיות כל הזמן בקניונים. עכשיו מה שכן, אנחנו הולכים לעבור לוקיישנים, אז אולי יהיה לכם מגניב לראות את המעבר בין לוקיישנים וכאלה. אז אני אצלם פה ושם, אבל אני אשתדל שזה לא ישלוט על כל מה שקורה מבחינת התוכן. אני רק רציתי לשתף אתכם על התחושות שלי בימים האחרונים, כי תקשיבו, זה הפרויקט הכי גדול שלקחתי על עצמי כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה. לא זוכרת פרויקט, כאילו אני ממש מנסה לחשוב על איזשהו משהו. כמובן שכאילו כשהתחלתי את המותג זה גם היה כאילו ביג דיל, אבל עכשיו זה כאילו ממש ניהול עובדים ולוגיסטיקה ומעבר במקומות, וכאילו זה שונה שמוכרים פיזית. ומה שאולי הרבה אנשים לא יודעים זה כאילו אין לי איזשהו מותג או חברה שמשקיע בי כרגע, אני מחפשת. אבל אין כאילו מישהו, איזשהו גוף שעומד מאחוריי. כל מה שאתם רואים זה אני, וכמו שאתם שמים לב גם אין לי איזשהו צוות ענק של עובדים. כאילו אני ממש אני רוצה רגע לקחת לעצמי שנייה ולהגיד שאני באמת נורא גאה בעצמי, כי אני חושבת ש קודם כל אני מגשימה חלום, אבל מעבר לכאילו הגשמת חלום, זה כאילו הדרך שיותר חשובה לי, כאילו איך הגעתי לזה, הדרך שלי שהיא עם המון עבודה קשה, ואני ממש ממש מגויסת לתהליך הזה, ואני לא כל הזמן רק רודפת אחרי הסוף, זאת אומרת איזשהו הגעה ליעד או משהו כזה. אני ממש, אני גאה בעצמי בעיקר על זה שאני יודעת ליהנות מהדרך, ואני חושבת שזה ממש ממש חשוב. ואני גאה בעצמי, אני שמתי לב שאני עשיתי עבודת הכנה ממש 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 טובה, כי פחדתי שכאילו אני שוכחת משהו, או שכשזה יתחיל פתאום יהיו כאילו דברים לא צפויים, ואני אהיה בלחץ, ופתאום כל מיני דברים, ולא, כאילו טפו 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 טפו, כן, אבל בינתיים אני באמת רואה שעשיתי עבודת תכנון באמת מספיק טובה, שהכל פשוט עובד ממש טוב. אני אפתח רגע חלון, אולי תראו אותי קצת יותר טוב, אבל אני ממש נהנית, זה ממש ממש כיף לי, אין יותר כיף. זה מצחיק, כי זה כאילו מחזיר אותי אחורה. אם אתם מכירים את הסיפור שלי, אתם יודעים שאני בעצם עזבתי את משרד הביטחון למען האהבה שלי לאיפור, והלכתי לעבוד בקניון בחנות איפור, וכולם אמרו לי, מה את משוגעת? מה את עושה? איך את עוזבת משרה כזאת במשרד הביטחון בשביל כאילו ללכת לעבוד בשכר מינימום בקניון? ופשוט כל כך כל כך נהניתי מזה, כי אהבתי למכור איפור, וזה ממש כאילו סגירת מעגל בשבילי. כי כאילו אחרי כל כך הרבה שנים שגם אני כאילו נורא נורא הצלחתי, ועם היוטיוב נגיד, ואז פתאום החלטתי שאני רוצה לעזוב את היוטיוב, ועכשיו אני כאילו שוב עומדת בקניון ומוכרת, ואנשים אומרים מה, למה לעזוב כאילו כזה דבר טוב, מצליח, whatever. כי כאילו אני בן אדם שתמיד כזה, אני תמיד מקשיבה ללב, ואני אוהבת לעשות את מה שעושה לי טוב, ואני מאמינה שאם אנחנו באמת נקשיב ללב שלנו ואם נעשה מה שגורם לנו לאושר, אז הפרנסה תגיע ביחד. כאילו אם אתה באמת עושה משהו שאתה באמת אוהב, אתה תמצא את הדרך להרוויח מזה אחלה כסף. אז זה ממש כיף. אבל מנגד, כמו כל דבר בחיים, תמיד יש גם את הצד השני, ובשבילי הצד השני זה שאני לא רואה את המשפחה שלי.
אני כבר 3 ימים בקושי רואה אותם. במקרה עכשיו אני, יש שביטה בבית ספר, אז אני נתתי לבנות כאילו ככה להיות פה, והיינו קצת ביחד, והראיתי להם כאילו תמונות של מה עבר עליי בימים האחרונים, ושיתפתי אותם על, על איך זו, איך אני מרגישה ומה קורה. עכשיו אני הולכת להתאפר, כי אני תכף צריכה לצאת לשם עוד פעם. זה ממש ממש קשה, כי כאילו כשזה העסק שלך, את לא סתם אומרת, טוב, אני באה, אני עושה משמרת, אני הולכת. אני ממש כבר כמה ימים עושה פתיחה עד סגירה, אני כל היום בקניון, זה אומר שאני, וגם הקניון רחוק מהבית שלי הוא בחיפה, אז יש לי גם שעה נסיעה. אז אני מגיעה הביתה, כאילו יצאתי כל בוקר כזה רק בלתת להם נשיקה ולצאת, וחזרתי כל ערב אחרי שהם כבר ישנים, כבר 3 ימים. אז אני ממש מתגעגעת למשפחה שלי. אז אני צריך גם למצוא את הבלנס הזה בין עבודה ומשפחה, כי זה נורא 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 חשוב, במיוחד גם שכאילו בקניונים אני גם אעבוד בימי שישי, כי זה יום מאוד מאוד חזק, אז כאילו גם סופי שבוע כבר אין לי. וזה החופש הגדול, אז ככה לג'נגל את הכל בין להיות אימא לארבעה ילדים לבין להיות אשת עסקים ויזמית ולדחוף את העסקים שלי. זה לא פשוט, אבל אני באמת, כמו שאני תמיד אומרת, אני מאמינה שאלוהים ברא אותנו נשים עם היכולת לעשות את כל זה בשביל שנעשה את כל זה. כאילו הייעוד שלנו בחיים זה בשביל לעשות כמה שיותר. ככה אני מאמינה. אז בכל מקרה, חפרתי לכם. אני אלך עכשיו להתאפר ונמשיך עם היום שלי. אז אני מוכנה ומאופרת. תוך אתם מכירות את זה שהתכוונתם לעשות אייליינר דק, עשיתם צד אחד, יצא לכם אייליינר דק מושלם, ובצד השני פתאום אופס, קרה משהו. ואז הייתם צריכים לעבות את האייליינר, ואז הייתם צריכים לעבות את האייליינר, והגעתם לאיפור מוגזם מבלי באמת להתכוון לזה. אז אני היום עם איפור קצת מוגזם, אבל לא נורא. אני יוצאת עכשיו לחיפה, אז ביי יוש. שעה 11:30. שעה 11:30, יום חמישי, אני חזרתי עכשיו הביתה אחרי היום החמישי שלי בקניון, ואני גמורה מהעבוד. יו, אבל האיפור שרד. יחסית לזה שהתעוררתי ב5 בבוקר, עשיתי אימון, באתי הביתה, התאפרתי מהר מהר מהר, הייתי ב9:15 כבר בקניון, עמדתי על הרגליים כל היום, עשיתי פתיחה, סגירה, הכל, ספרתי מלאים, סחבתי סקיות, זה, ארגזים, הכל. עכשיו אני אוכלת, עידן עשה לי סלט טונה, והאיפור עדיין נראה טוב. זה שאני אעשה לך פוט מסאז'? אני ממש מרגישה כמו פעם. שהייתי עובדת בקניון, שהיינו ילדים. אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מעבירים את המלאי מחיפה לירושלים. לא, האיפור באמת שרד. כל הכבוד. עשית עבודה טובה היום. לא נפטר אותך. תודה. וואו, איזה כיף, סוף שבוע. הייתי גמורה מהעייפות. ישנתי מ-11 עד 11. והלכנו לבקר את אמא שלי. הופ, ועכשיו אנחנו באנו לשרון, אנחנו נסע על האש, נהיה בבריכה. הבאנו בשר משלנו והבאתי עוגות שקניתי אתמול. אליה מכינה לי קפה. כן, סגרי. בדיוק. תלחצי על זה. אה, איזה כיף. יו, איזה חום, אני מתה. חום כזה שאי אפשר לשבת בחוץ. לא חם לך? גם אני הייתי במים וחם לי. הילדים פה בבריכה לא מתעייפים. מוכנה? עשינו לך הפתעה. מה שרים על זה שמסיימים גן ועולים לכיתה א'? מה שרים? איזה שיר? אוף, גוזר. הנה, יש לי זורמים. תוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח. יש נשר בשמיים, גור לך. גור ג'לן. נחבא הנר. אוי, לא, לא, הנה, הנה, הנה. בהצלחה בכיתה א', יפה שלי! שעה 10:15 בלילה, צי שבת, אנחנו נוסעים צפונה לחיפה, הולכים לפרק את החנות. עידן יעזור לי להעביר את הקופה לירושלים, אז אנחנו ניסע לירושלים, והחברה של הפירוק, הרכבה והובלה וכל אלה הם גם
נפגוש אותם בירושלים. אני אשן היום בלילה בירושלים ומחר בלילה בירושלים. השעה 2 לפנות בוקר. הגענו למלון, אני אשנה פה עכשיו שתי לילות. 2 לפנות בוקר, 2 בלילה? מתי זה עובר מלפנות בוקר ללילה, כאילו מלילה ללפנות בוקר? אומרים 2 בלילה או 2 לפנות בוקר? לפנות בוקר. אז 2 לפנות בוקר. אז אני הולכת לישון, כי אני צריכה לקום בשבע, להתאפר ולהתארגן ולהגיע לחזרה לקניון, וכאילו להמשיך להקים את הכל. אז לילה טוב, ניפגש מחר, בחנות בירושלים. בוקר טוב, נשארתי בלי קול, זה פשוט מטורף. אני בלי קול. יצאתי החוצה להראות לכם את המרפסת היפה שיש לי פה מהבלון. למרות שיש פה שיפוצים, שקודחים במוח, אבל הייתי כל כך עייפה שאפילו לא שמעתי כלום, ישנתי, פשוט ישנתי. ככה, אני עם כיסוי ראש, בטח אתם אומרים, מה זה קשור הכיסוי הזה? התחלתי לשים כיסויים, כי אני חושבת שזה ממש סטייל וממש יפה. ויותר מזה, אני חושבת שכיסוי ראש, כאילו זה משהו, זה ישמע לכם קצת מוזר, כי אתם יודעים, אני לא מנהלת אורח חיים דתי, אבל זה כן משהו שמרגיש לי מחבר אותי לעם שלי, כי במשך אלפי אלפי שנים אנחנו, כאילו כעם יהודי, הלכנו עם כיסויי ראש כאלה. גם הנשים וגם הגברים, אגב, אם אתם מסתכלים כאילו על יהודים שהיו, איך הם היו מתלבשים כאילו לפני מאות שנים וזה, אז יש כיסוי ראש, קוראים לזה סודרה, שכאילו הגברים גם היו שמים, כאילו גם הגברים וגם הנשים. קיצור, anyways, לא קשור לכלום. התחלתי לשים כיסויים, ואנשים אומרים לי איזה יפה זה, ואיזה מהמם זה, ואני חושבת שזה ממש סטייל, זה כאילו עוד אקססורי שמוסיף ללוק. אז בהחלט רואים על הלבוש שלי שאני לא דתייה או משהו, אבל לא יודעת, זה נראה לי מגניב. אני מקווה שזה לא מעליב אף אחד שאני עושה את זה. טוב, סורי, קיבלתי טלפון. בקיצור, אני ממש מקווה שזה כאילו לא מעליב אנשים, כי אתם יודעים, אנחנו חיים בעידן שכאילו מלא דברים מעליבים אנשים, מבלי להתכוון להעליב אנשים. אז אני מאוד מקווה, אבל אני יכולה להגיד לכם שכאילו הקהל שלי שהגיע ופגש אותי בחיפה וגם שם הייתי עם כיסוי יום אחד, או שנגיד אני מעלה דברים לאינסטגרם ואני עם כיסוי, אז אנשים כאילו בגדול אומרים לי כמה שזה מהמם וכיף לראות אותי עם כיסוי, נגיד הקהל הדתי כן אוהב לראות אותי עם זה, אז אני מקווה שזה בסדר. אבל בגדול אני חושבת שזה פשוט סטייל, זה כאילו עוד אקססורי להוסיף ללוק, ובמיוחד בימים כאלה שאני רק כאילו עם הטישרט ומכנס וזה, אז כאילו בא לי עוד צבע. אז קיצור, אוקיי, יא, ביי. טוב, אז אני כאן בחנות, מלא בנות באות, נשים באות, קונות, זה, כולם באים, מספרים לי סיפורים סופר מעניינים. מגיעה אליי נעמה ומספרת לי שלפני כמה שנים הביאו כלבה חדשה למשפחה. והיו צריכים לבחור שם לכלבה, והכלבה הייתה חמודה ויפה ובלונדינית. תנחשו איך קראו לכלבה המהממת? אשלי. אשלי! קראו לכלבה על שמי. אז היא אומרת לי, בבקשה אל תעלבי. זה הכי לא מעליב בעולם, זה כבוד, תראו איזה מהממת. אז יש כלבה על שמי. אם אתם נתתם שם לכלבה שלכם על שמי, תגידו לי. יו, טוב, אחרי יום סופר מעייף, סוף סוף חזרתי למלון, אני בטוחה שאתם שומעים בקול שלי כמה אני גמורה. היה יום סופר מוצלח, היום הראשון פה בירושלים. אבל אני רעבה. חזרתי למלון, השעה 11 בלילה, אני הולכת עכשיו להיפגש עם חברה שלי, שלי שגרה כאן, אנחנו נלך לאכול משהו ביחד בשוק מחנה יהודה, ואז אני אחזור ואני אלך לישון. אז יאללה, בואו נלך לראות מה אני אוכל היום בערב. יש לי הרגשה שזה לא הולך להיות הכי בריא, ו... כרגע לא ממש אכפת לי. היי! טוב, שלי לקחה אותי לאכול הרעיס באמצע הלילה. אין לעשות, יום קשה. אני כבר שומעת שומעים שאני כבר. כן, אבל חייבת לאכול, אחרת אחי מחר. לא, אני חייבת לאכול. זה מזל שאני בירושלים. ביי, קרין! אבל למה אתה צועק עליי? כולת הרגועים. אבל קוראים לי מעיין. זהו, מה השעה? עדיין לא עברנו 12. מה עוד חצות? איך את ככה עשו? אני? ולא שאתי מה אתה? יש פה משהו כבר בסוף, דיברתי שטויות על הכל. אמרתי, הם עזבי, אני לא מוכרת לך, לך יפתי אנשים מהדוכן. אין בדיוק. עכשיו נראה לי את תמיד זה, ונראה לי זה יורר אותך. יו, זה נראה טוב. בגלל שלי, ולא בזכות, בגלל שלי,
הבן אדם הולך לאכול פחממות ב-12 בלילה, אבל וואי וואי וואי, זה נראה טעים. אתמול בלילה יצאנו למסיבת יום הולדת של חברה. כל היום שלי סחבתי את המצלמה בשביל שאני אצלם, וכשבאתי בסוף היום להדליק ולצלם, לא היה לי סוללה והמצלמה לא נדלקה. זה היה נורא נורא מעצבן, וזאת מצלמה חדשה כמו שאתם יודעים, והסוללה שלה ממש לא טובה. כאילו מצלמה נהדרת, אבל קיצור אני צריכה ללכת לקנות עוד סוללות שיהיו לי ספר. סורי, לא תיעדתי את האירוע. אבל היום בבוקר אני דווקא לא התחלתי בחנות, אתם אומרים שאני כן לבושה לחנות, אבל התחלתי כאן באולפני הרצליה. באתי להתארח אצל פאולה ולאון, אז אני פה, אני רק מחכה שיקראו לי פנימה, אז יצאתי רגע החוצה להגיד לכם שלום. כאילו הם פשוט קראו את המחשבות שלי, הם הביאו לי מצלמה, אתה רואה, בלבלת אותי, הם הביאו לי מיטה. אני כבר כעסתי בחוץ, כי גם אמרו לי שעד 10:30 אני אצא. אבל בסדר, אנחנו נסלח לך. It's all his fault. אז רגע, את מצלמת ולוגים אבל לא ליוטיוב? כן. למה? I don't know. You can't stop doing this. אני ממש, אני אספר לכם בתוכנית. אתם לא מבינים מה קרה, אני חייבת לספר לכם. באתי, עשיתי צ'קין למלון, ופעם קודמת הביאו לי חדר עם חלון ממש ממש קטן, ולא היה תאורה ולא יכלתי להתאפר. אז אמרתי, בבקשה, תנו לי חדר עם חלון גדול. סבבה, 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 שדרגנו אותך לחדר קצת יותר גדול, אמור להיות סבבה. אוקיי, עולה לחדר, רואה שהחלון לא מספיק גדול, יורדת אליהם, אני אומרת להם, תקשיבו, החלון לא מספיק גדול לי, אפשר להעביר אותי לחדר אחר. היא אומרת לי, תקשיבי, אנחנו fully booked, אין חדרים בכלל, אבל יש לי רעיון, יש לנו חדר כזה ממש גדול, כאילו סוויטה כזאת, שאנחנו לא, בדרך כלל לא שמים שם אנשים, שומרים את זה, אבל אני אשים אותך שם. סבבה. לוקחת אותי לחדר, החדר עצום, גדול מדי, ברמה של כאילו לא רציתי להיות שם לבד. טוב, בסדר, אני אשאר פה. רגע, בסגור. פתאום, אנחנו מתקדמים לתאים. פתאום הדלת נפתחת לבד. פתאום הטלוויזיה נדלקת, אני מחבה. אחרי 5 דקות היא נדלקת עוד פעם, 3 פעמים היא נדלקה לבד. פתאום אני מסתכלת למעלה, אני רואה כל מיני דברים מוזרים על התקרה. תקשיבו, רוח רפאים בחדר. אמרתי, אין סיכוי, אני נשארת בחדר. איך אומרים? Haunted. רדוף רוחות כאילו? כן, חדר רדוף רוחות לבד ענק. אמרתי, אין סיכוי, אני לא נשארת פה לבד. קיצור, יעתי עוד פעם, אמרתי, תקשיבו, אני יודעת שאני נשמעת כאילו קוקו לגמרי. אוקיי. אמרתי, יש רוח רפאים בחדר. אני לא נשארת בחדר עם רוח רפאים. ואז פתאום אורחת אחרת של המלון עוברת בידי, עושה לי, מה? רוח רפאים? אני אומרת, כן, יש פה רוח רפאים. קיצור, חזרתי לחדר הראשון. עכשיו אני פה בשוק מחנה יהודה, באתי לפגוש את שלי עוד פעם, היא לוקחת אותי עוד פעם לאכול משהו טעים. מטורף, מפוצץ פה אנשים. ומישהי עכשיו באה אליי עם פרצוף כזה של... נטש לי, נכון? נכון! שלי יודעת, שלי מבינה, שלי עושה סיורים קולינריים בשוק מחנה יהודה, אז לאן שהיא לוקחת אותי אני זורם פיתה, תמיד טעים, אף פעם לא קיטוגני, אבל תמיד טעים, גורמת לי לאכול באמצע הלילה, זה מטורף, אבל תראו, אתם חייבים לראות, זה המבורגר, שכאילו יש לזה כאילו בייקון וגבינה, אבל הכל כשר, אז זה לא באמת גבינה וזה לא באמת בייקון, אז זה ממש מגניב, אני אקח כמה ביסים עם הלחם, אבל אז נראה לי אני אוכל בעיקר את הגביצה. היה טעים, היה כיף. כיף להיות בירושלים וככה להיפגש עם אנשים טובים. ועכשיו אני עולה לחדר, אני הולכת לישון. ומחר, יום האחרון שלי במהלכה, היה לי ממש כיף בירושלים. אז יאללה, לילה טוב בינתיים.